אוקיי, יום אחד בחורה בשם אורלי פרוינד שמעה עושים צורה עם יעל דן בגלי צה"ל. היא שמעה רעיון שעסק באונס, והחליטה אחרי שנים של התלבטות ותהליך ממושך לקפוץ מעל התהום, להתקשר ליעל כדי לחשוף את הסוד שהרס את חייה. מאז החל מאבק יוצא דופן נגד כל הסיכויים. אורלי עברה התעללות מינית כילדה, אבל לא יכלה להעיד נגד הדוד שלה. פשוט לא יכלה, כל ניסיון שלה לתאר את הטראומה החזיר אותה לגיל בו הכל התחיל. הפרקליטות אמרו לה, מצטערים, בלי עדות אין ראיות, ובלי ראיות אין משפט. אורלי לא התייאשה והמשיכה להילחם. יעל דן והבימאי יגאל טל עם תיאור של 10 שנות מאבק. הייתי סמרטוט. והסמרטוט אפשר להזיז איך שרוצים. אז הוא הזיז, עשה מה שהוא רוצה. אני מרגישה את האימה אפילו, את הפחד, את הפחד הזה מלפני שקורה משהו. פחד ממתי זה יבוא עוד פעם. אני יודעת שהוא פגע באמא ואני יודעת מי זה, ואני יודעת... גם ראיתי אותו, לא קוראת להם משפחה שלי, אני לא חושבת שמגיע להם להיות חלק מהמשפחה שלהם. מה קורה לך שאת צריכה לתת עדות? מה היה קורה אם הייתי ממשיכה עכשיו לשאול אותך עוד ועוד שאלות קשות? מה היה קורה? אבל את לא... אני לא עושה את זה. היי. אורלי. איתי? אורלי חיכתה ליום הזה 14 שנים. אני הצטרפתי אליה לפני 10.5. אבל היא כבר 14 שנים מנהלת מלחמה כנגד כל הסיכויים וכנגד כל העולם, על זכותה לעמוד בבית המשפט ולהעיד נגד הדוד שהרס את חייה. את זוכרת את היום הזה שאת נותנת העדות? את זוכרת מה אמרת שם? זוכרת אותו בכל שריר בגוף שלי. אני קמתי, הלכתי וכל השרירים בגוף תפסו לי, כולל באצבעות שלא ידעתי שיש פה שרירים. האצבעות האלה הן שניסו להגן על גופה של הילדה הקטנה בת 4 מפני מעשיו האכזריים של הדוד. זה האיש, יוסי רובין, מלווה על ידי הדודה האהובה, בן 64. בעוד דקות אחדות יפסוק בית המשפט את דינו של מי שאנס לטענתן את שתי אחיינותיו מגיל 4 עד 18, את אורלי ואת גלית. לא פעם לנגד עיניו העברות של אביהן. זה הבית. מה, זה פה? כן. שהציץ המת הזה? אני לא מסתכלת. כמה שנים זה היה פה? מהצבא אחורה, תקחי, כאילו, מי שהכרתי את בן הזוג שלי בגיל 22, אחורה הרבה שנים, המון. זה כל פעם כשאתם באות לפה? כל הזמן? כל יום? כמה פעמים. כמה פעמים ביום? לפעמים, כן. אני לא יכולה להסתכל. איזה קומה? אני רוצה להסתכל, כאילו, זה מעורר רחמים, אני מרגישה, לא יודעת. וזה איתך ועם אחותך, ואף אחד לא יודעת על השנייה. לא יודעת איך לא ידעתי על גלית. והיא לא ידעה עלייך? לא. כמה חדרים יש בדירה הזאת? 3? כמה? 3 חדרים? את באה לישון פה. יש אותו, יש את הדודה, יש את הבת, יש את אחותך. זה בית מלא אנשים. איפה זה קורה? בחדרים, כאילו, אני לא צועקת, לא בסלון. הוא לוקח אותך לחדר השינה בזמן שאשתו בסלון? היא רואה אותו לוקח אותה? כן. את חושבת שהיא ידעה כשהוא לוקח אותך לחדר השינה מה הוא עושה? יכלה לא לדעת? אני לא יכולה להגיד שאני יודעת שהיא ידעה, ואני רק יכולה להגיד שאני לא מבינה איך לא. אני מה זה מתביישת שזה היה ככה. את מתביישת? שלא עשיתי כלום. כשהיא בת 28, אימא לתינוקת, מחליטה אורלי שהיא לא יכולה עוד לשתוק, ומספרת לבני משפחתה את הסוד האיום ששמרה כל ילדותה. כמו אימא בשבילי. הדודה, אשתו. כן, ואני סיפרתי לה, ולא חשבתי על תלונה אז. כאילו זה, הייתי צריכה רק מישהו שיחבק אותי ויגיד לי, אורלי, מה עשו לך? את צודקת, כאילו, זה נורא, לא שמנו לב, אבל בואי עכשיו אנחנו נעשה את מה שצריך, נזיז אותו מהחיים שלה. פגועה ומושפלת מחוסר התגובה של המשפחה, אורלי פונה למשטרה. אבל הפרקליטות סוגרת את התיק.
ויש לה לכאורה סיבה טובה לכך. אורלי פגועה נפשית כל כך, שהיא לא תוכל לספר את סיפורה בבית המשפט. נואשת, היא פונה אליי. כשהילדה שלי נולדה, והייתי צריכה ללכת לאותה דודה, שאהבתי עד מוות, וגדלתי אצלה, והמפלצת שזה בעלה, נגע בילדה, סתם ליטף אותה, לא יכלתי לעשות את זה יותר. אני מאמינה שאם לא הייתי אומרת כלום, הוא היה עושה את זה גם לה. הוא החזיק אותך לידיים. נראה לי, יכול להיות. ואתה ניסה לתת לך משהו, ארטיק או משהו. לא יודעת, או לא זוכרת שאמא סיפרה לי, אבל יכולה רק להודות לה, היא הצילה אותי באיזשהו אופן. על זה רציתי לשאול אותך, היא... המפגש שלי איתה היה, האמת, המרגש, המטלטל והמשמעותי ביותר בחיי המקצועיים. זה מתחיל בשיחת טלפון שלה לאולפן. משהו בקול שלה הבהיר לנו שחייבים לפגוש אותה. היא מבקשת שאזור לה, כי כל הדלתות נסגרות בפניה. זה בן אדם שפשוט כותב חיים, זה לכתוב חיים. אני בכלל דעתי, זה יותר גרוע מרצח, כי אחרי שאתה מת, אתה לא צריך לחיות עם המוות. אתה פשוט מת, ואני חייתי עם המוות. אני רוצה לשפוט אותם. הרעיון הזה לא הגיע אל סיומו. כששאלתי מה הדוד עשה לך, הבנתי ברגע אחד ממה שנגלה לעיניי, מדוע אורלי לא יכולה לתאר את מה שקרה לה. הפרקליטות לא סתם התלבטה שנים ארוכות להעמיד אותו לדין. מפני שהיא ידעה שאת לא יכולה לתת עדות. כן, ידעו את זה. מה קורה לך שאת צריכה לתת עדות? מה היה קורה אם הייתי ממשיכה עכשיו לשאול אותך עוד ועוד שאלות קשות? מה היה קורה לך? אני לא יכולה לסבול את זה. כאילו קורה עכשיו. אני לא יכולה לסבול את זה. הוא עצר אותי שם. אני נשארתי בגיל 5, ורק הגוף גדל. זהו, לא יכלתי להתגבר על כוח. ניסיתי חזק. התנגדות כזאת של הגוף, כאילו, לזכור את היד כל הזמן. להתכווץ כמו שבלול. שאפשר יהיה לקחת אותה. כי הוא לוקח את הידיים שלך, שיעשו לו כל מיני דברים. כן. אורלי, בואי נעצור. אני לא עשיתי כלום. אורלי, תיתי? אנשים שעברו טראומה בילדותם, יש להם נטייה לעבור למצב דיסוציאטיבי. דיסוציאציה זה בעצם ניתוק. הניתוק מביא אותם כאילו מסע בזמן. הם חוזרים למקום אחר, לזמן אחר ולהתנהגות אחרת. ואז היא בעצם לא הייתה קשירה לעדות או לאיזושהי פעולה שבוגר דרוש לה. היום היא בת 42, נשואה, אם ל3, רואת חשבון ומרצה לכלכלה במקצועה שמתפרנסת ממלאכת יד. ככה את משווקת את זה? כן. גרה בבאר שבע ומנהלת חיים מאושרים לכאורה. אבל הגיהנום של העבר לא מניח לה. הילדה הקטנה הזאת כבר מגיל 4 יודעת שכשכואב לה היא צריכה ללכת ישר שלא יראו. כשיש לה פצע אסור לה להראות. בסדר? והיא שומרת פיפי כל היום. כי כואב לה. והיא רצה לעשות פיפי ברגע האחרון כשכבר אין ברירה. ואני עושה את זה עד היום דרך. לבית המשפט התיאור הזה איננו מספיק. בית המשפט זקוק לפרטים, לפרטי הפרטים. הפרקליטות מסבירה לה שוב ושוב שבלי עדות אין משפט. אורלי נחושה לעשות הכל, מבקשת שנחשוף לעיני הציבור ולא פחות מכך לעיני פרקליטות המדינה את הנזק הנפשי העצום שנגרם לה, כדי שזאת תחליט. האם ייתכן שמי שפגע בה כל כך ינצל מעונש בחסות הפגיעה בה? שמישהו סוף סוף יגיד, הבן אדם הזה הוא
הוא חיה, הוא אכזרי, צריך לעשות משהו בקשר אליו, הייתי צריכה את זה. החלטתי אז שאני איתה, עד שתנצח במאבק הבלתי אפשרי שלה. אורלי, שלום. בשבילך המאבק הזה של להעמיד אותו לדין, הוא כמו מאבק של להיות או לחדול. ואני רוצה לשאול אותך למה בעצם. מה שהוא עשה לי גרם לי כאילו לא לעשות כלום בעצם, להתאבן. ואני לא מוכנה לשתף עם זה יותר פעולה. עדנה ארבל, מי שהייתה אז פרקליטת המדינה, הגיעה לאולפן ערוץ 10 בראשית דרכו כדי לומר, ההחלטה היא סופית. לא יהיה משפט. כשאנחנו באים לבית המשפט, אנחנו צריכים לבוא עם עדות סדורה, שאפשר יהיה לספר. יכולה להיות מקוטעת, יכולה להיות, אבל שבית המשפט יוכל יהיה ליצור איזשהו פסיפס. ואז שודרו התמונות. הייתי ילדה עצובה כל הזמן, עצובה ומפחדת נורא. באמצע הראיון, אורלי מתנתקת מאיתנו וחוזרת לגיל שבו הכל התחיל. אורלי, תיתי? לא שמעתי, רגע. אורלי, איפה את? מה זה הדבר הזה פה, את יודעת? מה זה כאן? את יודעת? לא יודעת? את בבית שלך. בבית שלך ושל הילדים. לא מוכר לך? פרקליטת המדינה, לאחר שצפתה בכתבה, אמרה לי בסופה שזו ההחלטה המקצועית הקשה ביותר שהיה עליה לקבל, והודיעה שתשקול בכל זאת פעם נוספת. במהלך השיחות הרבות שהיו לנו, חלק מהזמן היא לא הייתה מסוגלת למסור בצורה מפורטת מה שקרה לה. היא הייתה צריכה לעבור תהליכים, וגם אני הייתי צריך ללמוד איך לדבר איתה נכון, על מנת שאפשר יהיה לקבל ממנה את תיאור העובדות כפי שהן קרו. זמן קצר אחר כך הגיעה הבשורה המשמחת מאין כמוה. יהיה משפט. 14 שנה של עליות ומורדות תהומיים, כאשר קשה להעלות על הדעת איזה חשיבות קיומית היה לעצם קיומו של ההליך הזה עבור אורלי, עצם ההחלטה על העמדה לדין. כמעט 7 שנים הוא נמשך. במהלכו הצליחה אורלי בכוחות בלתי מובנים לספר ולתאר את מה שרצתה הפרקליטות לשמוע. ישבתי עם אורלי ביום של העדות, ובית המשפט באמת ברוב הרגישות שלו נתן לי לתת לה יד בזמן העדות. אני חושבת שזה היה מאוד משמעותי עבורה. אורלי נרגשת, אבל בעיקר מבוהלת ומפוחדת, נתמכת בכל מי שליוו אותה, עורכי דינה, משפחה וחברים. האמנם ירשיע היום בית המשפט את האיש הזה, וימציא לנפשה סוף סוף קצת נחמה. הוא הורשע, כמו שאמרתי לך, יוסי רובין הוא הורשע. הורשע בהכל, הורשע בהכל. ב-18? כבר דיברתי. אפשר לסמוך. יוסי, אתה רוצה להגיד משהו? אתה רוצה לבקש סליחה מאורלי? אתה רוצה לבקש ממנה סליחה? זה לא אחד לסדיין. ישבתי לצידה בתוך אולם בית המשפט ותהיתי, האם היא מצליחה לשמוע כשאב בית הדין קורא את נוסח ההרשעה המוחלטת בכל סעיפי האישום. אני סבור, הוא קרא, שהמאשימה הוכיחה מעבר לספק סביר את המעשים שיוחסו לנאשם בעדותה המרשימה והמרגשת. אורלי לא יוצאת מהעולם כמנצחת. עוד זמן רב כנראה, היא תתקשה להקל שמסע הייסורים מסתיים, אמור להסתיים. דיברתי איתך תוך כדי, ואת אמרת לי שאת שומעת, ואחר כך התנתקת, וזה כאילו נמחק לך. אבל את שומעת. שמאמינים לכל מילה שיצא לך מהפה, ומרשיעים אותו באופן מלא.
אלכס, הפסיכולוג המטפל שגם מכין אותה לעדות, ילווה אותה כנראה עוד זמן רב. אז זהו, כך נראה ניצחונה הגדול של האישה הגיבורה הזו, שנכנסה בקירות כדי למצוא תיקון להרס שנגרם לה. היא לא תרצה שתזכרו אותה כך. היא מעדיפה שתזכרו את החיים המאושרים שהצליחה למרות הכל לבנות לעצמה. זה לא שיש פה אווירה עצובה וכבדה, זה לא ש... כאילו, ואני יכולה להגיד באמת שאם הבן אדם שחי את החיים ובן אדם שמח וכן יש ימים קשים, יש ימים קשים מאוד, ואני אני בטוחה שלה זה פי מיליון יותר קשה ממה שזה למי שנמצא מסביבה, ושגם אני לא רואה את הכל ואני לא יודעת את הכל. זה כן חושבת שזה בסופו של דבר גם עשה לה טוב שזה יצא, ושהגענו לאיפה שאנחנו היום, וגם מה באמת יכל לקרות, איך זה יכול להתגלגל בצורה אחרת לגמרי. תנו לה רק כמה ימים להתאושש, לשמוע את גזר הדין לפחות, והיא תצא בכוחות מחודשים למסע חדש, לעזור למי שנותרו בחושך. ערב טוב, יעל דן. איזה כיף, סיפור שנגמר בטוב. הרעים בכלא, הטובים מנצחים בבית. טיפה מדכדך אותי שיש איזו הרגשה מהסיפור שלולא התקשורת, ללא מעורבות התקשורת, זה לא היה נגמר ככה, ואז אתה שואל את עצמך כמה נאנסות יושבות עכשיו בבית, ואין להם אולי את האומץ לבוא, לחשף בטלוויזיה, לגולל את סיפורן, ואז הרעים במקרה שלהם יושבים בבית בטוחים ולא קורה. כן, מה גם שאנחנו רואים ממנה, גם מה זה להיות קורבן, מעבר לאומץ העצום שלה, סוף סוף אתה רואה בעיניים מה זה. באמת, כמי שליווה את הסיפור הזה 10 שנים, מה הבנת ממנו על המצב הכללי של הקורבנות? תשמע, יש פה המון תובנות. האחד, אני מקווה שהתובנה הראשונה היא של המערכת המשפטית, שמבינה שאין מצב שמי שכל כך נפגע, עד כדי כך שלא יכול לתת עדות, אז התוקף יסתובב חופשי. אין מצב, לא ייתכן דבר כזה. ואורלי במובן הזה אמורה לשמש מודל לרבים אחרים, רבות אחרות שנמצאות במצב שלה, שלא יכולות להעיד, הנה זה אפשרי, רק צריך מאוד מאוד להילחם. המערכת, כל המערכות, מתייחסות בהתנסות עצומה. אתה שואל איך מתייחסים לקורבנות? בהתנסות עצומה. אמרו לה כל הזמן, תעזבי, את לא תצליחי, למה לך? את תסבלי, הרי במילא לא תוכלי לתת עדות. אז היא אמרה, מה אתם רוצים שאני אעשה? אמרו, מה עשית קודם? אז היא אמרה, קודם התרחקתי. אז אמרו לה, אז תחזרי להדחיק. אז זהו, שלא. אי אפשר הרי לחזור להדחיק. וצריך לקורבנות האלה לעשות את הדרך, לתת להם לעמוד מול השרצים האלה בבית המשפט ולהעיד, גם אם זה לא נוח. אפילו אם המערכת מסתכנת בעדות שהיא שבורה. לגמרי, גם אם המערכת צריכה להקם את עצמה 8 פעמים, צריך לתת להם את ההזדמנות הזאת. והדבר הכי חשוב לדעתי, באמת, שנובע מהסיפור הזה, זה החשיפה המדהימה, חסרת התקדים של אורלי. ביקשה אותי שנחשוף אותה עד הסוף. ב-2003 הראינו הכל, הפעם חסכנו ממנה קצת. החשיפה המדהימה... חסכנו את הקטעים שבהם היא מתנתקת. כן, את זה חסכנו. הפעם, כי לא צריך, כבר עדנה ארבל בעקבות החשיפה הזאת החליטה את מה שהחליטה. אבל אורלי החליטה, אני לא רוצה להתבייש יותר. אני מעמדת הקורבן רוצה להפוך לעמדת התובעת והמאשימה. אני נורא מקווה שתהיה פה מהפכה אחרי... אתה יודע, זה יומרנות, אבל שאורלי אולי תעשה את שאורלי תעשה את המהפכה הזאת, שקורבנות יפסיקו להתבייש ולהסתתר מקוביות וצלליות, אלא יקומו יגידו, הנה אני, תראו מה שהשרץ הזה עשה לי, עכשיו אתם תטפלו בו, אתם תתלו אותו, אתם תענישו אותו, אתם תעשו את מה שצריך. מהפה שלך, מה שנקרא. יעל דן, תודה.